טוב, אז ערב טוב לכולם, תודה שבאתם, אייקון שמח. לי קוראים דוקטור כרמל וייסמן, אני חוקרת תרבות דיגיטלית באוניברסיטת תל אביב, ואני עוסקת בנושאים של דיגיטל, בינה מלאכותית, עתידנות, דת וטכנולוגיה, שזה אחד מהדברים שאנחנו נדבר עליהם היום. ואני גם פודקאסטרית, יש לי פודקאסט בשם המצב הפוסט אנושי, שעוסק בטכנולוגיה, תרבות ורוח, מנקודת מבט רב תחומית. בעתידנות, במקומות שבהם העתיד הוא העבר, ופודקאסט חדש בשם דינוזאור מברשת, שעוסק בהיסטוריה של האינטרנט בישראל. היום בעצם אנחנו הולכים לדבר על יחסים משתנים בין עולמות הדת, מגיה, רוחניות, ספיריטואליזם, לעולמות המדע והטכנולוגיה. אני אראה מגמה מסוימת שאני רואה במדע הבדיוני, ומדע בדיוני פנטזיה, כן, פחות או יותר, ולכן זה באמת מההרצאות האלה שאנחנו לא נשב לנתח לעומק יצירה אחת או שתיים, אלא דווקא אני אעבור בזריזות על דוגמאות שונות מכל מיני מקומות, ועל הדרך אני גם אסיילר הרבה מאוד. בעיקר אני אדבר על סדרות מהשנים האחרונות, מהתקופות האחרונות, אולי פה ושם סרט. אני אתייחס בעיקר ליצירות מיינסטרים. גם אם הם עידודים של ספרים עתיקים יותר שאנחנו מכירים, מה שמעניין אותי כחוקרת תרבות זה מה נמצא כרגע במיינסטרים הטלוויזיוני, בז'אנרים האלה שהפכו להיות פתאום הרבה יותר מיינסטרימים גם בצפייה שלהם. לא יודעת כמה אנשים באמת קראו מחוץ לקהילות המדע הבדיוני את סיפורה של שפחה למשל, אבל הסדרה סיפורה של שפחה השפיעה מאוד בשנים האחרונות על הסדרה הציבורית בארצות הברית למשל. אז אני רוצה להתייחס דווקא ליצירות האלה שנמצאות בטלוויזיית המיינסטרים, שמכוונות לקהלי מיינסטרים, ואיך הן מעצבות הודעה ואיך, מה הן מעיזות להציג. וגם אם זה שונה לפעמים מהספרים, אז אנחנו נתעניין בעצם מה עשתה הסדרה, כי זה מראה לנו איפה אנחנו נמצאים ברגע התרבותי הזה. אז חלק מהדברים אולי אני אגיד, אני באמת אדבר אך ורק על יחסי דת טכנולוגיה בתוך הסדרות הללו, לפעמים זה יהיה רק החיימיס, לפעמים זה יהיה ספוילרים נקודתיים, ובמקרה של סדרה אחת לפחות אני אספיילר את הפלאט. אז תהיו כאילו ככה מוכנים לזה, זה היה כתוב גם בתיאור של ההרצאה הזאת, שידעו ספוילרים לכל מיני סדרות, זה אפילו לא הייתה רשימה מלאה של הסדרות. למעשה כשגיליתי שאני רוצה לדבר על הנושא הזה והכנתי את המצגת המלאה, גיליתי שהיא לוקחת בערך שעה וחצי. ואז נהייתה מצגת כזאת שקוראים לה קצר, יותר קצר, הכי קצר. והכי קצר זה מה שהגיע לפה היום, אני מקווה שהוא יספיק ל-40 דקות האלה פחות או יותר. אם באמת יסתבר שהוא קצר מדי, אולי אפילו יישאר לנו זמן לשאלות ולתוספות של הדברים שקיצצתי, ואם לא, לפחות הספקתי להגיד את המילה האחרונה שחשוב לי להגיע. אז נתחיל בעצם, אני רוצה להתחיל בקטע קצר. מתוך סדרה שנקראת The Orville, היא סדרה שהיא פרודיה סלש הומאז' לעולמות של סטאר טרק. היא הומאז' שהיא כאילו בעיניי אחת מסדרות הסטאר טרק הטובות. אני חושבת שככזו היא גם מתמללת לפעמים, היא אומרת לפעמים דברים שלא נאמרים ביקום של סטאר טרק, אבל זה חלק מהנחות היסוד שלהם. כמו למשל הקטע הזה. Generally, when a civilization becomes more technologically advanced, their adherence to religion declines. But the Krill are an exception. They've clung fiercely to their faith, even into the age of interstellar travel. אז מדברים כאן בעצם על אחד האויבים בסדרה הזאת, הקריל, שהם יוצאי דופן בזה שהם חברה מתקדמת מאוד טכנולוגית, אבל גם חברה נורא נורא דתית, עם איזו דת כזאת מוזרה שהם חושבים שהם העם הנבחר, ורק להם מגיע כל מיני דברים כאילו, מי חשב שהדבר הזה הולך עם טכנולוגיה מתקדמת? איפה יש דברים כאלה בעולמנו בכלל, כן? אבל מה שיפה כאן זה באמת, זה נאמר כאיזושהי הנחה מדעית. זאת אומרת, יש פה איזושהי אמת מדעית, תיאור אובייקטיבי של התפתחות האנושית, בדרך כלל מה שקורה, כשיש התפתחות טכנולוגית ומדעית, עוזבים את הדת מאחור. והתפיסה הזאת היא תפיסה שאולי לא נאמרת in so many words, גם בעולם של סטאר טרק, גם בהרבה מאוד מדע אוטופי, לפעמים גם במדע דיסטופי, במדע בדיוני, סליחה. אנחנו רואים באמת את ההנחה הזאת שאנחנו מצפים למצוא חברות הרבה פחות דתיות בעתיד, ויש סדרות מדע בדיוני שבכלל אין בהן דת בעתיד, כאילו הדתות נעלמו, כן? ובעצם הנרטיב הזה שנמצא
נמצא בסוג המדע הבדיוני הזה שנפוץ במאה ה-20, הוא מקביל לנרטיב אקדמי שקוראים לו תזת החילון. זה באמת מה שציפו הרבה מאוד הוגים, פילוסופים, אנשי אקדמיה במאה ה-20. הרעיון היה שבעצם דת וחשיבה מאגית ומערכות מיסטיות זה איזושהי תפיסת עולם קדם מדעית. זה משהו קדום יותר שדרכו הסברנו לעצמנו את העולם כשלא היה לנו מספיק כלים. אז ראינו שאנשים יוצאים החוצה וחוזרים חולים ואמרנו, וואי, תקפו אותם שדים. ידענו שיש דבר כזה וירוסים, אבל לא יכולנו לראות אותם, נכון? אבל היום כשאנחנו באמת יכולים לראות וירוסים ויש איזשהו אג'נט ביולוגי, אנחנו לא מצפים שאנשים ידברו על שדים. זאת אומרת, אנחנו מצפים שתתקדמו מהמסגרת הזאת, שתשאירו אותם מאחור, אנחנו מבינים שזה היה משהו קדם מדעי. ולכן ההנחה של תזת החילון הייתה שככל שהמדע יתקדם, העולם יהפוך הרבה יותר חילוני. ככה הייתה אמורה להיראות המאה ה-20. ההנחה כאן מגיעה גם מאיזושהי תפיסה של ההיסטוריה כקדמה, כקדמה למאה. וזו תפיסה מאוד מאוד חדשה. אנחנו גדלנו לתוכה, יכול להיות שהתפיסות שכרגע דיברתי עליהן, הן תפיסות שגם קיימות בחדר הזה, ואתם חושבים אותן לאיזושהי אמת מדעית, שכנראה זה באמת ככה, אבל זה באמת לא איזושהי תזה. אנחנו גם כבר יודעים שהיא לא כל כך נכונה, כן? אבל עדיין הרבה מאוד אנשים מאמינים בזה, לא סתם רואים את זה בחלק מהמדע הבדיוני. וזה דבר חדש של פחות או יותר 100 שנה האחרונות, אולי קצת יותר, שאנחנו באמת מאמינים שההיסטוריה מתקדמת, ושהעתיד יהיה אחר מהעבר. חלק אומרים יותר טוב, אבל לא בהכרח, זה לא חייב להיות יותר טוב כאן, כל מיני אפוקליפסות וכולי, אבל זה עדיין יהיה שונה מהעבר. זה חדש, זה מאוד מאוד חדש. זאת אומרת, לאורך ההיסטוריה, רוב החברות האמינו בתפיסה מחזורית של ההיסטוריה. הן גם לא היו ממוקדות עתיד, ומבחינתן העתיד תמיד היה העבר. זאת אומרת, אתם מכירים אולי את התפיסה הזאת, שאנחנו מאמינים שבעבר היה פעם את כל הידע. לאדם הראשון היה את כל הידע, שלמה המלך היה חכם באדם וידע הכל. המאיה והאינקה ידעו את כל הסודות, וזה ידע שעבד לנו. ואנחנו היום ככה מסכנים, לא יודעים שום דבר, ובעצם העתיד שאנחנו הולכים אליו זה לשחזר את הידע של העבר. אפילו ההתחלה של פרויקט הנאורות היה כזה, פרנסיס בייקון דיבר על זה, שהרעיון בפרויקט הנאורות ובלאסוף המון המון ידע, זה בעצם לשחזר את הידע שהיו לקדמים, היה לקדמים. משם התחלנו. ופתאום ככה איפשהו נוצר העניין הזה שבעצם אנחנו הולכים לאיזה מקום חדש, יכול להיות שאנחנו נדע יותר מהאנשים בעבר. זו תפיסה מאוד ביזארית, מאוד חדשה, מאוד מאוד קטנה, ואנחנו חיינו בתוך העולם הביזארי הזה. מה שאני רוצה לטעון זה שהתפכחנו קצת במאה ה-21. זאת אומרת, אנחנו מתחילים להבין שאנחנו חיים בעולם, מכנים את זה פוסט-חילוני למעשה. מתזת החילון עברנו לפוסט-חילוני. Okay? ועל הדבר הזה אני רוצה לדבר היום בעצם על המדע הבדיוני הפוסט-חילוני הזה. קודם כל, המדע הבדיוני מגיב באיזשהו שוק לעניין. התגובה הראשונה היא לא to embrace את הפוסט-חילוניות, אלא הנרטיבים של רגרסיה. איך קרה שמסטארטרק הגענו לסיפורה של שפחה? אז עולמות סטארטרק עדיין מנסים להעמיד פנים שאנחנו הולכים לקראת האקינט הנפלא הזה עם כל המגוון, ועזבנו מאחור את הכסף והמאבקים והדת וכל הדברים המוזרים האלה. אבל לפחות בסדרה אחת עדכנית בפיקארד, ספוילר לעונה שנייה, אנחנו רואים איך באמת הסדרה הזאת מנסה קצת אולי להבין, אולי להתמודד עם הרעיון הזה של אוקיי, אני פיקארד חייתי איזשהו קו זמן כזה אוטופי, למה זה קרה לכם, איפה אתם נתקעתם, כן? כל הקו זמן הזה של פיקארד הפשיסט, ואנחנו נגד החייזרים ומנסים לרצוח אותם. זאת אומרת, מה קרה לכם בעולמכם שאתם לא חייתם, אתם נפלתם לרגרסיה? חזרה לעולמות הללו. נרטיב אחר של רגרסיה, לא פחות מעניין, בעצם רגרסיה לעולמות קסם. אומרת, אחרי העולם הטכנולוגי שחרב, שלא תמיד אנחנו יודעים למה הוא חרב, כן? בעצם הקדמה אולי הביאה למפלתה בעצמה, אחרי הפתאום צץ עולם קסם. האלפים והחצים המורעלים שאחרי היעלמות החשמל בשנה, כן? או במקרה של הסדרה C, יש לנו עולם בעצם שאיבד את הגן של הראייה, וכולם נולדים עיוורים. ופתאום עצם זה שאנחנו לא רואים, אז אין קריאה ואין יכולת לייצר טכנולוגיה וכל המכניקה העדינה וכו', ופתאום יש לנו חברה מאוד מאוד שבטית, אנשים חרשים נלחמים אלה באלה בצורה מוזרה, ואין, זאת אומרת, כל פרויקט הידע נפל רק בגלל הראייה. ואז כשצצים אנשים שרואים בסדרה הזאת,
אנחנו מתחילים איזשהו מאבק כזה של רגע, האם אנחנו נחזור ונפיל את עצמנו שוב, האם נעשה נשקים, האם ננצל את כל הטכנולוגיה הזאת לרעה, או שהאנשים האלה יוכלו לקבל הזדמנות שנייה, אולי נשתמש בידע הזה אחרת. גם בשנה אני חושבת שרואים את זה, שפתאום אחת הדמויות שם כן מגלה את החשמל, יודעת להשתמש בחשמל, החשמל מצליח לתפוס את השדים, אולי הטכנולוגיה תעזור לנו אחרי ששכחנו אותה, אולי נקבל הזדמנות שנייה. יש ככה נרטיבים שונים של רגרסיה בעניין הזה, אבל בעיני יותר מעניינים הנרטיבים הפוסט-חילוניים שכן מקבלים את הרעיון הזה של פוסט-חילוניות. למעשה, פוסט-חילוניות ההגדרה שלה היא היעדר בינאריות בין חילוניות לדתיות. כן? או אם אני אקח את זה לענייננו, אז דת וטכנולוגיה, או עולמות הדת והמגיה והספיריטואליזם ועולמות הטכנולוגיה והמדע, לא מנוגדים אלה. אנחנו רגילים לחשוב עליהם בתור ניגודים, אבל אולי הציור הזה הוא יחס הרבה יותר מתאים לחשוב עליהם בצורה כזו. יש הגדרה אקדמית לקסם, כן? אנשים מנסים בעצם להגדיר קסם ומדברים על זה כעל מרחב שנמצא בין טכנולוגיה לדת. ויש חפיפות מאוד גדולות בין טכנולוגיה לדת, יש להם גם היסטוריה משותפת, יכולתי לתת הרצאה שלמה רק על הנושא הזה, מוזמנים ללמוד אצלי באוניברסיטת תל אביב בקורס שנקרא לאלוהים לחץ כאן, תקבלו על זה שיעור שלם, איך המדע קיים בזכות הנצרות בלבד, ואיך זרמים נוצריים מסוימים בעצם דוחפים את הטכנולוגיה המתקדמת בעולמנו, אז ממש ממש לא ניגודים. אבל אני אתן פה דוגמה קטנה, למשל, מהי הטכנולוגיה הראשונה הטרנספורמטיבית בהיסטוריה שלנו? אנחנו נחשוב עליה. אש. האם אש היא טכנולוגיה? דת? היא טכנולוגיה או דת? או מדיה? או טבע? נכון, אבל זה גם דת, נכון? וזה גם מדיה של אלוהים. כן, וזה גם משהו, ישות שאנחנו יכולים להאמין בה, זה גם, כן, זאת אומרת, זה מראה לכם כבר שאנחנו לא באמת יכולים להפריד בין הקטגוריות הללו. למעשה אנחנו חושבים על טכנולוגיה כיישום של מדע, אבל היא קיימת הרבה לפני המדע, ברמת אש, אבן, בגדים וכולי. ואם אנחנו חושבים על המקור של הטכנולוגיה, מאיפה היא מגיעה, הטכנולוגיה הזאת למשל אש, אז יש לנו אגדות מיתיות עליה, נכון? פרומטאוס גנב לנו אותה מהאלים. המצאנו את זה, מצאנו את זה, מה זה בדיוק הדבר הזה, כן? אז זה לא כזה פשוט להפריד בין הדברים הללו, ועדיין במאות ה-19 וה-20 התעקשנו לעשות את ההפרדה הזאת, וזה נראה מאוד מאוד ברור לאנשים מסוימים, לפחות במאה ה-20, שיש טכנולוגיה ויש קסם, ואפשר לדבר עליהם בצורה שונה לחלוטין. טכנולוגיה זה הדבר הזה שאנחנו יודעים בדיוק איך זה עובד, פותחים את הקופסה ורואים איך זה עובד, קסם אנחנו לא יודעים איך זה עובד, נכון? אמר את זה מקס ובר, בעצם טכנולוגיה מחליפה את הכל לאיזושהי לוגיקה רציונלית וחישובית, ולכן היא גם מוציאה את הקסם מהעולם ואת המסתורים. טכנולוגיה היא ההפך מקסם. אוקיי, בוא נגיד שבזמן תזת החילון אולי האמנו בדבר הזה. היום אתם תמצאו יותר אנשים שמאמינים בחוק השלישי של ארתור סי קלארק, שטכנולוגיה מתקדמת דייה, אי אפשר להבחין בינה לבין קסם. ולמעשה כשאנחנו מדברים על טכנולוגיות דיגיטליות, על בינה מלאכותית, המטאפורות שאנחנו משתמשים בהרבה פעמים זה הקופסה השחורה. פותחים את הקופסה ואין לנו קופסה לזום. אפילו אנשים שתכנתו את הדבר הזה כבר לא יודעים איפה זה למד ומה זה עושה ואיך זה עובד ומה ההבדל בין הדבר הזה לבין קסם, אם זו הייתה אמורה להיות ההבחנה, נכון? ואני אגיד יותר מזה, בעיני אחד הציטוטים המעניינים בהקשר הזה הוא של מרשל מקלואין, חוקר התקשורת משנות ה-60, שב-1968 הוא ניתן ראיון למגזין פלייבוי, כן? יש שם באמת, היו שם ראיונות רציניים בין התמונות ומקלואין היה אחד מהם. הוא אמר שהמשפט מאוד יפה, מיסטיקה היא מדע המחר שנחלב היום. זאת אומרת, מיסטיקה מבחינת מקלואין, הוא היה אדם מאוד מצרי דתי כזה, מיסטיקה היא לא דבר מנוגד למדע, היא גם לא דבר יותר קדום או מפגר למדע, להפך. זה חזית המדע. הדברים שאנחנו רואים במיסטיקה זה דברים שיקום אחד. המדע יגיע אליהם ויקלוט בדיוק שבאמת הדברים עובדים בצורה כזו. חכו חכו, המדע עוד יבין מה יש במיסטיקה, כן? אז אלה סוג היחסים שאנחנו מתחילים לראות בעצם בעולם הפוסט-חילוני הזה, שאנחנו חוזרים בעצם לכבד את עולמות הספיריטואליזם והדת וכולי ממקום אחר, ממקום של פוסט-מדע. ואני רוצה לנסות להציג איפה אני רואה את המגמות הללו במדע בטלוויזיוני קצת קולנועי של העשור האחרון בגדול. אז אולי אחד הנרטיבים המרכזיים שאני
שאני רואה, ובאמת במצגת הגדולה היו לי המון המון דוגמאות לזה עם כל מיני ניואנסים, ועכשיו אני אדבר ממש על משהו קטנטן, אם יהיה זמן בסוף לדבר על זה. זה באמת איזשהו יחס לדת או הרוחניות או המערכת המאגית, המיסטיקה, הספיריטואליזם, כמשהו שוואו, הם תמיד צדקו. הם תמיד צדקו, זאת המערכת האמיתית. המערכת המיתית היא המערכת האמיתית. המערכת הרציונלית, המטריאליסטית, היא איזושהי ראייה מוגבלת וזמנית, ואם תתעקשו להיחס בה, כולנו נשלם מחיר כבד. Okay? אז אפילו תחשבו על זה, חשבתי על זה שאפילו משחקי הכס, שמוגדרת כפנטזיה, הצליחה כל כך בקרב קהלי המיינסטרים, ולמה? זאת אומרת, זאת לא סדרת פנטזיה כזאת שמההתחלה כולנו מקבלים את מערכת הקסם, כמו שאנחנו אוהבים פנטזיה. זה משהו באמת לא אמורים, אנחנו רואים איזושהי סדרה פוליטית מאוד, עם דמויות כזה שזה יכל להיות היום, נכון? ופתאום בשולי הסדרה הזאת נולד מחדש קסם בעולם, בצדדים כזה. פתאום נולדים דרקונים, פתאום שומעים על הווייט ווקרס האלה בצפון, ולאט לאט העולם המאוד חילוני הזה כמונו, מתקשה להאמין, אבל צריך להבין שהקסם חזק. וזה בדיוק מה שקורה לנו, כן? אולי זה חלק מסוד ההצלחה של הסדרה הזאת. עכשיו, אני רוצה לדבר בהקשר הזה של הנרטיבים האלה דווקא על סדרות שאולי מביאות יותר את הנצרות לקדמת הבמה. אז שתי סדרות בהקשר הזה, אולי נתחיל בסופרנטורל, על טבעי, סדרה שמסמנת את המאה ה-21, כי היא נמשכה לאורך 15 עונות בתוכה. אני חושבת שזאת אחת מסדרות הפנטזיה עם הכי הרבה עונות שהיו לה אי פעם, ובמרכזה עומדים שני אחים שנלחמים בעולמות האל-טבעי. זאת אומרת, הפרמיס של הסדרה הוא שכל הדתות והמיתולוגיות אי פעם צדקו. כל העולם הזה קיים. יש מלאכים, יש שדים, יש שאול, יש גן עדן, יש את כל האלים ההודים והבודהיסטים שחשבתם אי פעם שפוגשים אותם גם בעונות המתקדמות יותר. יש אנשי זאב, יש רוחות, יש ערפדים, הכל נכון. אבל אף אחד לא יודע. וככה זה צריך להישאר. כדי שאתם תשנו טוב בלילה ותמשיכו להאמין שאתם חיים בעולם רציונלי מטריאליסטי, סם ודין הורגים אותם בשבילכם ודואגים שיהיה לכם את העולם כמו שאתם מכירים. זה נורא נורא חשוב בסדרה גם שלא ידעו שכמה שפחות אנשים יגלו שהעולם אמיתי או העולם האמיתי. האחים נושאים בנטל הזה של הדעת את הדבר הזה, כן? אבל העולם האמיתי הוא העולם האמיתי. זה הכי חזק בעיניי בסליפי הולו. לא הסרט. סדרה כזאת, יש מקום סליפי הולו, וזאת סדרה שרצה בין 2013 ל-2017 בפוקס, ולא סתם בפוקס, כן? כי זאת סדרה שבה בעצם העולם המיתי והאמיתי הוא העולם המצרי. כן? יש לנו כאן בערך, יש לנו כאן שוטרת בעד זמננו, וחייל בריטי שהיה בעד האמריקאים במלחמת האזרחים שקם לתחייה. Whatever. כן, אז הם חוברים יחד ומסתבר שהם שני העדים בנצרות שאמורים להיות עדים לאפוקליפסה והאנטיקריסט מתעורר וארבעת פרשי האפוקליפסה באים ובעצם כל הפשעים והדברים שאנחנו רואים בעיירה הזאת קורים בגלל שהמיתולוגיה הנוצרית מתממשת כרגע אבל הם מסתירים את זה לציבור והבוס שלו במשטרה אי אפשר להגיד לו תקשיב זה האנטיקריסט לא, כן, צריך כאילו איכשהו לכסות על זה עם העולם הרציונלי אבל יש גם את העניין הזה שאנשים לא יודעים אבל המיתולוגיה הנוצרית קורית, ואלה הם הכוחות האמיתיים שפועלים על עולמנו, ואם תמשיכו להתכחש לזה, תמשיכו להיאחז בתפיסה האתאיסטית החיונית שלכם, כל העולם יקרוס. וזה נורא מתאים לפוקס, נכון? להגיד את העניין הזה בעצם להריץ סדרה כזאת שאומרת, כן חבר'ה, אובמה הוא האנטיקריסט, טראמפ הוא המשיח, יש לייזרים יהודים בחלל, כן, זה אמיתי. אבל כן, זה סוג הנרטיבים בעצם שאנחנו רואים יותר ויותר, ודברים שמכוונים לקהל הרחב, שמתחת לכלי השטח הרציונלי רוכש את המיסטיקה הזו. בהקשר הזה, דוגמה האחרונה אולי, בעיניי מאוד מאוד מסקרן הניסיון לעשות איזשהו ריבם למיינוריטי רפורט, לדוח מיוחד. זוכרים את הסרט הזה? אני חשבתי שהוא היה ב-90s, נורא הופתעתי שהוא היה ב-2002. זה נשמע כאילו משהו הרבה הרבה יותר ישן, נכון? אז בעצם הפרמיס של הסרט הוא שיש פריקונס, יש נשים שלמעשה יש להם יכולת על-טבעית לראות את העתיד, והן רואות פשעים לפני שהן מתרחשים, ובסרט המשטרה מאמינה להם, מעסיקה אותם, אפילו מנצלת אותם, כן? שבעצם תום קרוז הולך ועוצר פושעים לפני שהם ביצעו את הפשע, על סמך התחזית על-טבעית הזאת. הרבה אנשים נוטים לזכור את הסרט בגלל הממשק VR הזה שהוא התעסק איתו, אבל כאילו זה בכלל הסרט הטכנולוגיה, זה היה סרט המיסטיקה,
פשוט היה שם איזה ממשק שהוא רואה בעצם את מה שהן רואות בראש שלהם, זה הכל. ואז מגיעה סדרה שמנסה לעשות את מיינוריטי ריפורט ב-2015, בעולם שאמור להיות סופר רציונלי. והפרמיס שם הוא שבעצם במשטרה, כמובן שהוא שוטרת כאן, זו סדרת משטרה, במשטרה הביאו מערכת חדשה של בינה מלאכותית, שאמורה לחזות פשעים, נכון? מה שבאמת יש לנו היום, בינות מלאכותיות שאמורות לחזות פשעים, וכמובן שהבינה המלאכותית לא טובה, לא באמת עובדת, היא לא יכולה לחזות פשעים כמו הפריקוגים האמיתיים שהיא מוצאת, האל-טבעיים האלה, שבאמת עוזרים לה לעצור את הפשעים, אבל הבוס שלה היא לא יכולה להגיד, כן? למרות שלפני 15 שנה זה היה לגמרי בסדר, המשטרה העסיקה אל-טבעי, היום זה כבר לא בסדר, היא לא יכולה להגיד לבוס שלה שבאמת יש לה כאן אנשים אל-טבעיים, אז זה הבינה המלאכותית אמרה. אבל הרעיון של הסדרה, הסדרה בעצם אומרת, המדע לא באמת עובד. המדע הוא סיפור כיסוי שלי לאמונה באל-טבעי, אבל האל-טבעי מפעפע מתחת לפני השטח, תתכוננו. זה המסר שמועבר לאומה בדבר הזה, ויש לי עוד המון המון דוגמאות, זה היה באמת בקטנה. אבל זה רק רובד אחד של נרטיב הפוסט-חילוני. הרובד היותר מעניין זה שזה ממש לאמת את הפוסט-חילוניות, את הערבוב הזה בין דת וטכנולוגיה, עד שדת וטכנולוגיה חד להם. ואולי אפילו יש ביניהם חילופי תפקידים, כמו שמקלוי מציע, כן? ביסטיקה עם מדע המחר שנכלל ביום. יכול להיות מאוד שהדת, שזלזלנו בה וחשבנו שהיא פרימיטיבית, היא בעצם ידע מתקדם מאוד מאוד, שרק עכשיו כשהתקדמנו כל כך מדעית, אנחנו קולטים כמה חכמה הייתה, אנחנו עם אוו כרגע, נכון? אבל זה נרטיבים מאוד מעניינים. אני חושבת שפעם ראשונה שראיתי את זה, הייתה דווקא בבלוקבאסטר אבטאר, שהיה לפני יותר מעשור, שמדברים הרבה על כמה שזה היה פנטזיה פוסט-קולוניאלית, אבל הרבה פחות מדברים על הפן הדתי באבטאר, על הדת הזאת שהייתה לאותה חברה ילידית חייזרית, דת שמאוד מאוד מזכירה דתות ילידיות שמאמינות באיזושהי ישות שהיא חלק מהטבע, אותה אלווה, זה חלק מהעצים וכולי. זה נראה מהדתות אפילו יותר פרימיטיבי מדתות מונותאיסטיות, נכון? הדת הכי הכי lowest of the low, pagan voodoo, מה שנקרא. אבל הנה פתאום המדענים האמריקאים מגלים שזה אמיתי, שיש שם איזה משהו באמת ביולוגי, כימי, העצים מדברים ביניהם, יש שם איזושהי תודעה ואיזשהו סדר גודל, אני חושבת שזה מאוד מעניין הקטע הזה בסרט, שבו המדענית מנסה להסביר, בעצם היא מתרגמת למדעית, ואפילו לטכנולוגית באיזושהי צורה, את האמונה הדתית הזאת. בואו נראה את הקטע הזה. I'm not talking about some kind of pagan voodoo here, I'm talking about something real, something measurable in the biology of the forest. Which is what exactly? What we think we know is that there is some kind of electrochemical communication between the roots of the trees. Like the synapses between neurons. And each tree has 10 to the 4th connections to the trees around it. And there are 10 to the 12th trees on Pandora. Which is a lot, I'm guessing. It's more connections than the human brain. It's a network. It's a global network, and the body can access it. They can upload and download data, memories, at sites like the one you just destroyed. What the hell have you people been talking about there? כן, אז התרגום הזה נורא נורא יפה, כן, זה נטוורק, זה גלובלי, אפלוד, דאונלוד, התרגום הזה של הדת לטכנולוגיה היה מאוד מאוד מעניין בעיניי, זאת הייתה אחת הפעמים הראשונות שבראיתי את הנרטיב הזה, ומאז התחלתי לראות את זה בכל מקום. חומרה באפלים, אמנם סדרת ספרים ישנה, אבל סדרת הטלוויזיה היא כאן בינינו עכשיו, וספוילרים לעונה השנייה, וגם מי שמכירים את הספרים, בעצם אנחנו פוגשים דמות שחיה יש שם עולמות מקבילים בחומרה באפלים. אחד העולמות הוא העולם שלנו, עולם רגיל שאין בו קסם, ויש שם דמות שהייתה פעם אשת דת. אישה מאוד מאוד מאמינה, היא הופכת להיות מדענית, היא חוקרת תופעה מדעית, חומר אפל, ופתאום מסתבר שהתופעה המדעית הזאת היא ישות, כן? זה אותו הדסט שידוע בעולם של איירה, בעולם הקסם, ובעצם יש כאן משהו מאוד מאוד מוכר לה מהעולם הדתי, כן? ושוב, זה אומר כאן, המציאות המדעית והדתית חד הן, תופעה מדעית היא בעצם ישות התודעה אל-טבעית. But humans have always known us. Is it what I'm looking? Uncountable millions. What are you? Angels. היא עזבה את העולם הדתי, כבר לא מאמינה במלאכים, ופתאום החומר האפל אומר לה, מלאכים, ואנחנו זה אותו דבר. מדע
ודת זה בדיוק אותו דבר. אני לא יודעת אם ראיתם את הסדרה הזו, מאוד מאוד מומלצת, אני יודעת שיש אנשים שלא אוהבים לראות סדרות שכתבו אותם באמצע, היו שתי עונות, זה לא נמשך, חבל מאוד. זה רייס ביירות של רידלי סקוט, ובאמת יש שם סיפור אפי מדהים שלא הסתיים לצערי, אבל אני לא מספיילרת ממש את הסיפור, אני רק אגיד משהו על מה שקורה שם בעצם עם יחסי טכנולוגיה, מדע ודת. למעשה נמצא שם איזשהו כדור ארץ, שאני לא יודעת אם הוא כדור הארץ שלנו, בפרמיס, שיש פה שני מחנות שרבים ביניהם והורסים את כדור הארץ, והמחנה הוא המחנה האתאיסטי והמחנה הדתי. המחנה הדתי לא מאמין באף דת שאנחנו מכירים, זו איזושהי דת מוזרה שלא לא דומה לשום דבר שאנחנו מכירים, כתבים של איזה מישהו שקוראים לו סול, אבל זה נראה ככה באמת כמו איזושהי דת כזה, סול יכול להיות ישו. ואז זה עולם פוסט-אפוקליפטי, הם כולם מגיעים בעצם לאיזשהו כוכב אחר שמנסים להעביר את ההתיישבות האנושית לשם, וכמובן האתאיסטים מחומשים באיזושהי בינה מלאכותית גדולה וכולי, ואנחנו רואים שבעצם הסדרה מערבבת כל הזמן בין האתאיסטים לדתיים. בהתחלה נראה שבעצם הם נלחמו אלה באלה ומאוד שונים אלה מאלה, אבל בכוכב החדש פתאום האתאיסטים הופכים למאמינים, מאמינים הופכים לאתאיסטים, והכי חשוב, מסתבר שבעצם הסול הזה הוא לא איזושהי דמות נמצאת. יכול להיות מאוד ש... הסיפור לא נגמר, אנחנו לא יודעים אם סול, אבל כבר בעונה השנייה התחלנו לראות למעשה שהקולות שהם חושבים שהם שומעים, הכמרים שלהם, הם אמיתיים. מגיעים כנראה מאיזשהו מקור חייזרי סלש ממוחשב שנמצא בכוכב הזה. כלומר, שוב יש לנו את המסר, הדת היא לא דבר שימצאת, היא לא סיפור אנושי, היא דבר אמיתי, מדעי, חייזרי, אולי איזשהו ידע אבוד שישתמר בצורה כזאת. באטלסטאר גלקטיקה היא הסדרה שאפשר לדבר רק עליה שעה על יחסי דת ומדע בתוכה, ואני רק אגיד דבר קטן בהקשר של הנרטיב שלנו בעצם. בבאטלסטאר גלקטיקה ובפריקול של הקפריקה אנחנו רואים בעצם שהקדמה החילונית מדעית היא דבר קטן מוגבל ושכחן, ולכן אנחנו תמיד עוד פעם שוכחים את הלקח הזה, בונים טכנולוגיה, מעבידים אותה, הטכנולוגיה מורדת בנו וחוזר חלילה. מי שזוכר כאן זה בעצם הדת. אנחנו מזלזלים בדת בשלב שאנחנו מצטרפים אליהם בסדרה, אבל אז פתאום מסתבר שהכתבים הדתיים בעצם הם נוזל השימור הזה שמצפין את הסוד, ושם נמצאות ההוראות האמיתיות למה קרה לנו, מאיפה הגענו ולאן אנחנו צריכים ללכת. ועכשיו כשהטכנולוגיה החזיבה והסיילונים מרדו בנו, רק הדת היא הגאולה שלנו, כן? אז זה אמירה מאוד מעניינת. גם בתוך התת נרטיבים של הסדרה, אם אנחנו הולכים לפי הרעיון של קדמה ופגניזם זה משהו פחות מתקדם ממונותאיזם, מי שמתחילים להאמין, זאת אומרת, בבאטלסטאר גלקטיקה כולם פגאנים, זאת הדת. ומי שמביא את בשורת המונותאיזם ומתחיל להאמין באל אחד, זה דווקא הישויות המלאכותיות, זאת אומרת, מי יותר מתקדם כאן, כן? ואז אנחנו גם מגלים יותר מאוחר שבעצם הישויות המלאכותיות הן לא רק נוצרו על ידי בני אדם, אלא גם היו המקור של האנושות. ויש לנו שוב את הנרטיבים של ההיסטוריה המעגלית. אנחנו לא מתקדמים קדימה, אלא all of this has happened before and it will happen again, חוזרים לרעיון של היסטוריה מעגלית, לא של קדמה. אחרון חביב שאני רוצה לנתח בהקשר הזה, סדרה שהכי הפתיע אותי, The 100, זאת הסדרה שגם אני הכי אספיילר בסופו של דבר. כן, עכשיו אני אתייחס רק לעונה השלישית. ממליצה לראות אותה לברות הספוילרים שלי, כי היא מתחילה גרוע. בעצם מתחילה כסדרה נורא נורא משעממת והכי קלישאית, על עוד עולם פוסט-אפוקליפטי שנהרס בנפלא ופלא שואה גרעינית, ואנשים מסוימים שרדו בחלל על איזושהי תיבת נוח, ואחרי 100 שנה הם מנסים לרדת ולראות מה נשמע, ושולחים לשם איזו חבורת נוער שאמורים להיות בכלא, וקוראים נורא יפים ועשו פשעים נורא לא רציניים כדי שאנחנו נתחבר אליהם, ואז הם פותחים באיזושהי מלחמת הישרדות, ואז הם מגלים שבעצם יש עוד אנשים על הכוכב הזה ששרדו והם חיים בחברות שבטיות נורא דתיות פגניות כאלה. איכשהו תמיד בפוסט-אפוקליפסה אנשים מדרדרים להיות בדיוק כמו בפגניזם של לפני 200 שנה, לא ברור למה, כן? ובהתחלה זה באמת משעמם פלא ששרדתי, אבל שמחתי ששרדתי כי בעונה השלישית קורה משהו מדהים. קורה משהו גאוני אפילו. ופתאום אנחנו רואים שאותה חברה שבטית בעצם היא חברה טכנולוגית לחלוטין. זאת אומרת, המנהיגה השבטית שאנחנו חושבים שהיא צובעת את עצמה ככה בכל מיני צבעי הסוואה, אנחנו חושבים שהיא נבחרת לפי הכוח שלה או משהו כזה, לא. יש לה צ'יפ בראש של בינה מלאכותית שיש עליה את התודעות של כל המנהיגות הקודמות לה, ויש לה איזה אלמנט כימי בדם שזה עובד רק עליה ועל אנשים שיש להם כימיה הזאת,
פתאום אנחנו מגלים איזושהי מערכת דתית שלמה שמאחוריה עומדת מדענית מעתיד עם בינה מלאכותית. וכל הדת הזאת היא בעצם טכנולוגית לחלוטין כזה. וואו, כן? עכשיו, יש המנהיג של האנשים שהגיעו מתיבת הנוח בחלל, מנהיג חילוני, איש מדע וכו', וכשהוא יורד אל האדמה בעקבות הקבוצה הזאת, בעצם שומע אגדות על איזושהי עיר שאמורה להיות איפשהו אי שם, ב-City of Lights, נשמע כזה, איזו עיר מיתולוגית, והוא יוצא למסע אל העיר המיתולוגית הזאת, וכשהוא מגלה אותה, הוא מגלה שאותה בינה מלאכותית בעצם הכינה איזושהי סימולציה כדי להציל את בני האדם על ידי אפלוד. היא רצתה להרוס את העולם של הגופים, ולעשות אפלוד מטבעות, וככה לשחרר אותם מכל בעיותיהם וכו', והוא הופך למיסיונר דתי, שמנסה לגייס את כל החבר'ה לעשות אפלוד תודעה ל-City of Lights, בעצם להתעלות. עכשיו, זה נורא יפה לראות שכשהוא מסתובב ביניהם כמיסיונר, הרטוריקה שלו נשמעת בדיוק כמו איזה מיסיונר נוצרי, איך שהוא מדבר, ואפילו הדרך שבו הוא מבקש מהם להעלות את התודעה, הוא מביא להם איזה צ'יפ כזה שמאקלים אותו ממש כמו לחם הקודש בנצרות. אנחנו נראה את זה רגע. Those are my son and his children. See your leg and burn it. And then you call me. I'll go this place. Started with my people. The key to the city of light. I can tell you about the city of light. No pain, no hate, no envy. There's no more need for fighting. So take cool as that. לחם הקודש ממש. אוקיי? וככה אנחנו עולים על ה-City of Lights. אז בעצם זה לגמרי מקום שבו קורסת המחיצה לחלוטין בין דת לטכנולוגיה. הדת, ואפילו הדת הפרימיטיבית ביותר, הייתה תמיד טכנולוגיה מתקדמת. אוקיי? שזה מאוד מסקרן הרעיון הזה. עכשיו, לא סתם, מדע בדיוני נקרח בכל הנושא הזה של דתות חדשות אחרי משנות ה-50. בעצם, החל משנות ה-50 יש לא רק שתזת החילון לא התממשה, להפך, יש הרבה יותר דתות בעולם היום, ולא רק אותן דתות ישנות, אלא המון המון דתות חדשות. מה שקוראים לזה במחקר, תנועות דתיות חדשות, ולמרות שחלק מהתנועות הללו הן יותר כזה הרי קרישנה, או כל מיני תנועות כאלה שבאמת קשורות לכל מיני אלמנטים דתיים, הרבה מאוד מהתנועות החדשות האלו קשורות לאלמנטים מדעיים וטכנולוגיים וספציפית למדע הבדיוני. גם חוקרת דתות בשם קארול קיוסק בעצם כתבה ספר ב-2010 שנקרא, שמתי על פשוטה עטיפה לא נכונה, New and Invented Religions, ודתות חדשות ומומצאות. שהיא בעצמה אומרת, זה נורא מעניין לדבר על דתות מומצאות, שמישהו המציא דת. כן, כי מה, הדתות שאנחנו מאמינים בהן היום, הישנות יותר, הן לא מומצאות, הן לא מומצאו איפשהו. כאילו, תחשבו רגע כאילו על דתות חדשות, לעומת סיפור של הארי קרישנה, לעומת הסיפור של המורמונים, כן, זאת אומרת, זה לא. לא בטוח שהמומצאות כאן זה איזושהי מילת גנאי שצריכה להיות, אבל היא עצמה מציינת שבעצם החל משנות ה-50 התחלנו לראות שדברים שהמדע הבדיוני דיבר עליו התחילו להתממש באמת במדע. וזה גרם להרבה אנשים חילוניים ואתאיסטים בעצם להפנות את האמונה שלהם, את התקוות שלהם כלפי המדע, ולהתחיל להתאהב בנרטיבים של מדע בדיוני בצורה יותר דתית אפילו. כן? זאת אומרת, לראות בזה הסבליים החדש, הנסגר החדש. חוקר ישראלי בשם יותם חותם כתב גם ב-2010 ספר מאוד מאוד מומלץ שנקרא תאודסיה בחלל, שאגב חציו מנתח את באטלסטר גלקטיקה מבחינה דתית, משהו שם ניתוח מאלף, אני מאוד ממליצה. אבל הוא מדבר באמת על התקופה הזאת, שהתוצאה של תקופה כזאת שבה המדע הבדיוני הם התנ"כים החדשים שלנו, זאת אומרת, יצירות מדע בדיוני נותנות לנו אפוסים שמדברים על אבות ההמונים החילוניים הרבה הרבה יותר מהאפוסים הדתיים, אז בעצם זה, התוצאה של זה זה איזושהי מיסטיקה חדשה, רוחניות חדשה, שהיא לא מנוגדת מהמדע, אלא להפך, היא יוצאת מתוך הפנטזיה הדתית-מדעית, והיא עתידה ליצור איזשהו דמיון דתי חדש וסוג של רוחניות חדשה. ואנחנו נמצאים במקום הזה. אני אדבר ספציפית על כמה דתות חדשות מתוך אותן תנועות דתיות חדשות שקיימות בעולם בעשורים האחרונים, והן תולדה של סיפורי מדע בדיוני. הדת הראשונה מהסוג הזה, Church of All Worlds, כנסיית כל העולמות, התחילה בעקבות הספר של רוברט היינלין, גר בארץ נוכריה.
יש שם דמות של משיח, שבאמת מקים את הכנסייה הזאת, מביא את הרעיונות הללו, והקוראים חשבו שהרעיונות של הכנסייה הזאת הן רעיונות שנשמעים אמיתיים ונכונים וטובים יותר מכל נרטיב דתי ורוחני ששמענו עד עכשיו. אז למה שלא נקים את הכנסייה הזאת במציאות? והכנסייה הזאת באמת קיימת, ויש אנשים שזאת הטאג שלהם, הם בעצם חברים בכנסיית כל העולמות. דת הג'דאי. אתם בטח יודעים שיש דבר כזה, זאת דת שמוכרת גם בכמה מדינות, בבריטניה, באוסטרליה, יש כמות די נכבדת של אנשים שמעוניינים, כתוב בתעודת הזהות שלהם תחת דת ג'דאי, וזה גם איזשהו עולם, זאת אומרת, תחשבו, העולם של סטאר וורז הוא עולם עתידני שבו אין דתות, כן? לא, אין. זה כנראה אותו עולם של תזת החילון, אבל יש שם איזושהי חברה שיש להם עקרונות מוסריים, שיש שם בכל זאת משהו מיסטי, הפורס הזה, כן? ואנשים מרגישים שאולי הפורס הזה מתאר הרבה יותר טוב איזושהי ישות עליונה או כוח שקיים ביקום מאשר כל תפיסות האלוהים הקיימות, וכן, אנחנו ג'דאיז. הסמל התחתון כאן הוא סמל מתוך דת המטריקסיזם, שהיא יחסית חדשה, היא נולדה בעקבות הסרט המטריקס, והיא נתמכת גם על ידי תיאוריה מדעית קיימת של ניק בוסטרום, תזאת הסימולציה שגם אילון מאסק מאמין בה, שיכול להיות מאוד שאנחנו באמת חיים בסימולציה. אבל הסרט מטריקס העיר את הדבר הזה, ויש אנשים שמאמינים שאנחנו באמת חיים בסימולציה, ולכן זאת הדת שלהם. הם מטריקסיסטים, ומה עושים במטריקסיזם תשאלו? לוקחים פסיכדלים, כדי לפתוח את התודעה, אולי תצליחו לעבור לצד השני, כן? וההנחיה שלהם היא בעצם האחד הזה, ניאו, אמור להופיע מתישהו. ועד שהוא יופיע, תבחרו את אחד מהדתות הקיימות ותאמין אותה. זה הרעיון של הדת, אבל זו דת, כן? זו דת חדשה ויש לה מאמינים. במידה מסוימת אפשר לחשוב גם על הסנטולוגיה, כדת שנולדה מתוך מדע בדיוני, כי רונל הווארד מייסד הסנטולוגיה היה סופר מדע בדיוני, אחד מהסופרים הפורים ביותר במדע הבדיוני, ויום אחד הוא פשוט התעפק ואמר בעצם כל מה שכתבתי, אני לא סתם המצאתי את זה. אני יודע שזה מה שבמקרה, יש חייזר בשם זינו, הוא ירד מהשמיים, בלה בלה בלה, הנשמות שלנו וכו', ובעצם הקים דת על בסיס הנרטיבים של המדע הבדיוני שלו, כן? הדת סלש קאט, החביבה עליי בהקשר הזה, שלדעתי יש משהו גאוני בתיאולוגיה שלה, והפרקטיקה שלה באמת מפשטשת לחלוטין את הקשר בין דת למדע, זה ראליזם, ראל. ועל רגל אחד בעצם ראל קורא קריאת פשט בתנ"ך, ואומר מנקודת המבט שלנו היום, כאנשים שמה שאנחנו יודעים היום, אנשי מדע, חילוניים וכולי, יודעים שאין אלוהים, מה נראה לכם שאתם קוראים בתנ"ך? זה נחיתת חייזרים, נכון? כאילו מתן תורה בהר סיני, עשן, אסור להתקרב פן תמותו, נכון? קליטה היא סלחה, אסור להתקרב, הכי הגיוני בעולם. אז באמת יש לנו איזושהי קריאה פשט כזאת נורא נורא יפה, גם של התנ"ך, גם של כל מיני טקסטים הודיים שבהם מופיעים כלי טייס. ממש מבחינה תיאולוגית זה גאוני, כן? אם הוא לא היה מתחיל לספר שבעצם הוא פגש את אדוני ומשה והם לקחו אותו לכוכב אחר והדפיסו לו נשים לפי טעמו, לדעתי היה מצליח הרבה יותר. צריך לעצור שם, אתם יודעים איך זה, כאילו לא ניצל את זה מספיק. אבל למה אני אומרת שהפרקטיקה הדתית שלהם בעצם מקריסה את ההבדל בין טכנולוגיה לדת? כי בעצם מה עושים בריאליזם? שיבוט. מחקר שיבוט. בשביל זה אוספים כסף. כאילו כל חברי ריאליזם צריכים לאסוף כסף ומממנים מחקר של שיבוט. כמובן המחקרים האלה הם לא אתיים, אז לא עושים אותם במערב. ראל עצמו גר היום ביפן, את המחקרים הם עושים בסין. קצת אחרי ששיבטו את דולי, הם יודעים שהם שיבטו ילדה, לא יודעת מה עלה בגורלם, אבל באמת, תחשבו בעצם על פרקטיקה דתית שהיא בעצם פרקטיקה מדעית, כי הרעיון הוא שהחייזרים הללו יצרו אותם. הם, זאת אומרת, אלוהים ומשה ומוחמד וכל החבר'ה הם חבורה של חייזרים ששיבטו אותם. וזה מקור החיים ביקום. וכמו שאומר חוקר הדתות מירצ'ה אליאדה, ריטואל דתי זה לחזור על מעשה אבותינו. הם שיפטו אותנו ואנחנו צריכים ללמוד את חוקי השיפוט ובעצם לייצר מינים חדשים, וזה בעצם הריטואל הדתי הוא פרקטיקה מדעית. אין יותר הבדל בין דת למדע. עכשיו, הרובד הבא של זה, אני חושבת כאילו משהו, תגובה שמגיעה גם מאיזושהי דתיות חדשה טכנולוגית וגם אולי איזושהי תגובה חילונית כזאת שבעולם שבאמת לא מתחלל, בעולם שהוא כולו כל כך דתי והשיח הדתי שולט בו, אז גם האתאיזם צריך להיות עוד סוג של דת. הנה, דת מפלטת הספגטי המעופפת למשל. זה לגמרי לקחת את האתאיזם לתוך השיח הדתי ולתת לאתאיזם החילוני להתחרות בשוק החופשי של הדתות.
ובפריבילגיות של הדתות וכולי. נכון? זאת אומרת, אנחנו מאמצים את המקום הזה. והמקום הזה, אני חושבת שהיום יש מגמה כזאת של בעצם הטכנולוגיה היא דת יותר טובה מדת, והטכנולוגיה תקיים את מה שהדת הבטיחה. אין, בין אם זה חיי נצח למשל, אז התיאולוגים המצרים בימי הביניים דיברו על זה שתחיית המתים תיעשה בגופים רוחניים מעוללים, גופי אור בלתי ניתנים להשחתה, גופים נצחיים. הטכנולוגיה נתנה לנו דבר כזה, נכון? יש תחיית המתים, לפחות של סלבס. גופי אור, כן? נכון? טכנולוגיה מקיימת. אל, המצאנו את הדבר הכי קרוב לאל שאפשר, גוג אל. הרב גוגל, שהרבה מאוד אנשים סומכים עליו הרבה יותר מכל מקור סמכות אחר. ולמעשה אנחנו רואים במדע הבדיוני גם את הנרטיבים הללו, שמתחילים לדבר על נושאים דתיים, כמו למשל מה קורה אחרי המוות, תחיית המתים וכולי. אולי, אני חושבת שהיצירה הראשונה שעסקה בזה הייתה מראה שחורה בעונה 3 פרק 4, סן ג'וניפרו, שבו אנחנו רואים את הרעיון הזה בעצם, אנחנו רואים לראשונה איזושהי אופציה אחרת שלא הייתה קיימת לפני כן. אנחנו יודעים שבמוות הסיפור הוא שמי שאתאיסט מאמין שהגוף שלנו נקבר והולך לתולעים, מי שלא אתאיסט מאמין שהנשמה שלנו הולכת למקום אחר. ופתאום נכנסת פה אופציה שלישית. זאת אומרת, בסן ג'וניפרו אין בדיוק דיון של לאן הולכת הנשמה, אבל יש פתאום את האופציה של הגוף יהיה מונח בקבר, אבל התודעה הדיגיטלית יכולה להיות באיזושהי חוות שרפים ובעצם לחיות איזשהו סוג של גן עדן, לחיות ב-80s לנצח או בכל תקופה שהדמויות יבחרו. ויש דילמה באמת לאחת הדמויות. היא אומרת לעצמה, רגע, המשפחה שלי, אני אולי רוצה למות כמו המשפחה שלי, היא לא אומרת לרגע, אני אתאחד איתם בגן העדן האמיתי או משהו כזה, אבל היא מתלבטת. ובסופו של דבר היא כן בוחרת בפיצול הזה בין המוות הביולוגי לבין להישאר בחיי נצח, ואנחנו לא מדברים בכלל, זאת אומרת, זו סדרה קצת חילונית מהבחינה הזאת. אנחנו לא באמת מדברים על האופציה הזאת של רגע, אולי אני לא אלך לגן העדן אם יעשו לי אפלו. בשנתיים האחרונות יש סדרת קומדיה מצוינת באמזון פריים שנקראת אפלו, ואני באמת לא אספלר אותה, אני רק אגיד שהפרמיס כאן זה קומדיה. זה באמת, אין שיחה בסדרה הזאת בכלל על וואי, מה קורה לנשמה שלי דתיים או משהו כזה. כלום. זאת אומרת, זה נורא נורא ברור שכשמתים, הולכים לגן העדן הזה, כן? ויש איזשהו גן עדן מאוד מאוד חילוני כאן, שאנחנו, הוא נורא נורא קרוב לעולם שלנו בעצם, אנחנו אפילו צריכים להמשיך לשלם עליו בכרטיס אשראי מתוך העולם שלנו, אחרת לא יהיה לנו מספיק דאטה ואנחנו לא משלמים, ויש ממש עולם שהוא כולו חילוני בסיפור הזה. בנושא האל, אני כבר מתחילה למהר, טוב שהבאתי לכם הכי קצר, לא מספיק קצר, בנושא האל אנחנו רואים ייצוגים בסדרות של השנים האחרונות בווסטוורד ובדבס, של איזשהו סוג של אל חדש כמחשב על, מחשב על כאל רחבעם, או בדבס בעצם אנחנו חושבים בהתחלה שמדובר במחלקת פיתוח, ואז אנחנו יודעים שזה דאוס, ספוילר, כן? אם זה אל, בעצם אנחנו בונים איזשהו אל דטרמיניסטי חדש שצופה את הפעולות של כולנו. והתמונה הזו היא לא משום סדרת מדע בדיוני, זה מחשב על אמיתי, אחד מהחמישה שקיימים בעולם, קוראים לו מארי נוסטרום, הוא נמצא בברצלונה, והוא במקרה או שלא במקרה מאוחסם בתוך קתדרלה לשעבר. אני חושבת שאין מטאפורה ויזואלית חזקה יותר למעברי הסמכות, חילופי הסמכות הללו, גם במציאות. אז מילים אחרונות. מה שעניין אותי בכל המגמות הללו, שוב, באמת המון דוגמאות שלא הספקתי לתת אותם, זה היה רק על חוצו של יוד, זה בעצם, אז מה עכשיו, מה עושים, מהי התשובה החיונית, אתאיסטית, בעולם שבו כבר אי אפשר להבחין בדת, למדע, בין דת לטכנולוגיה, אם שני הדברים האלה הם אותו הדבר, מה זה חילוניות עכשיו, כן? מהי התשובה האתאיסטית? והאם יש את התשובה הזאת במדע הבדיוני? האמת, מצאתי אותה רק במקום אחד, וזה המקום שבו אני מספיילרת לכם את הסוף של The 100. כי שוב אמרתי, סדרה מאוד מסקרנת, כי היא לכאורה לא טובה, אבל מהבחינה שאיך שהיא מתעסקת עם דת, בעיניי, הסדרה היחידה שיש לה תשובה לשאלה הזאת. מה שקורה ב-100, התשובה של 100 בעניין הזה, המסר החילוני, אתאיסטי, אנושי בסדרה הזאת, זה לסרב לגאולה. לדחות גאולה מכל סוג. לא גאולה טכנולוגית ולא גאולה דתית. כי הם היינו הך, בסופו של דבר, כן? אנחנו בוחרים בחיים אנושיים כמו שהם. אז בעונה 3, שמסרבים בסופו של דבר לעלות ל-City of Lights, ומצילים את כולם מהחיים הנפלאים והמדהימים האלה, בלי הכאבים שלהם ובלי המטענים שלהם.
הם בוחרים בחוויה האנושית כואבת בעולם שקשה לסחור בו, כן? זאת הבחירה. ובסוף הסדרה, יש להם הזדמנות להתעלות לחלוטין. זאת אומרת, מגיע איזה גזע חייזרי שמציע למין האנושי את הסוף המושלם. בואו תתעלו, תהיו איתנו עם זהים מתקדמים יותר. והחבורה הזאת שעומדת במרכז הסדרה אומרת לא. הם בוחרים להישאר בחיים אנושיים ולא להתעלות ולחיות ביחד בכיף בטבע על כדור ארץ מטוש. בעיניי זאת סוג של תשובה, לסרב לכל סוג של גאולה. אז חשבתי שהפריים שכדאי לסיים בו זה הפריים הזה. זה בעצם הסוף של סן ג'וניפרו, של מראה שחורה, שבעצם מראים את הגן עדן החדש הזה. שאלות, הערות, מחשבות. מאוד מאוד מעניין שבמשך מהסדרות שדיברת עליהן, כמו מראה שחורה, סן ג'וניפרו, גם בסטודיו גייס, יש אקוויוולנציה בין טכנולוגיה ומטאליטי ואין סוף. זאת אומרת, יש את הפרמיס, למשל בסן ג'וניפרו, יש את הפרמיס שאתה בשרת ואתה יכול לחיות באין קץ. מצד שני, יש הרבה חוקרים, אני חושב היום, שאומרים, שכאילו raise the alarm, על זה שאנחנו חיים בעולם רק דיגיטלי, והמדע הדיגיטלי זה לא משהו שאין לו סוף, להפך, ברגע שאנחנו עוזבים את הספרים ואת הדבר המודפס, יכול להיות שבעוד 100 שנה לא יהיה לנו access, לא יהיה לנו גישה לדאטה הזאת, לא משנה אם זה ספר או אם זה תודעה של מישהו שעלה באיזה שרת או משהו כזה. אז יש איזה contradiction מעניין, מצד אחד טכנולוגיה זה משהו שאין לו קץ, אבל אולי זה ממש מגיע בסוף, כי מה שה-CD היום, אף אחד לא יכול, וכמעט אף אחד לא יכול לקרוא CD או משהו כזה. זאת נקודה ממש מעניינת, כי באמת טכנולוגיה מוצגת כדבר אינסופי כמו האינסוף הדתי, והיא לא כזו, ואפילו אם כבר אני אלך יותר רחוק, יש מדענים שאומרים שבעצם כל הדבר הזה אין לו התכנות. אין לנו באמת יכולת לחוות איזושהי חוויה דיגיטלית לא בגוף שיחווה אותה, אנחנו נהיה כמו non-playable character, זאת אומרת, במשחק, אנחנו לא באמת נרגיש את זה. זה באמת יותר חזון דתי מכל דבר אחר. זה לא באמת משהו שאפשר למכור לנו. אומרים שהטכנולוגיה תקיים את מה שהדת הבטיחה, אני אומרת, גם היא לא תקיים. גם היא קצת מודעת בהקשר הזה. כן. זה מתאים אולי להיום, כיום בגדול הפרדה נורא גדולה בין גוף ונפש. מה שפעם ידעו שזה קצת מחובר, אבל לא פעם הוא ידעו והכל. ננסה להפריד, אז אולי להיות תשובה על העניין הזה. כן, נכון, יש כאן הנחה קרטזיאנית לנעשה, שבאמת יש הפרדה בין, אני לא יודעת אם זה גוף לנפש, אבל בוא נגיד החלקים הביולוגיים לבין חלקים שאולי פעם קראנו להם נשמה או תודעה, אבל כאן זה ממש מידע. יש איזושהי מחשבה שאנחנו יכולים לתרגם משהו למידע ולהפריד אותו לחלקים מהגוף ולתת לחיים שלו. תחושה של הרוח על האור. כן, שהיא הנחה בעייתית גם בעיני מדענים. זאת אומרת, כל הדבר הזה אין לו באמת התכנות מדעית, הוא רק מוצג כשיח מדעי. הוא דתי ומשיחי באותה מידה. כן? עוד דבר אחד זה רציתי להגיד שמפריע לי ולא תפסתי איך זה מסתדר. בעיניי לפחות יש הבדל מטורף אינסופי בין הדתות הפונדמנטליסטיות עם הצנטרליסטיות, שזו תפיסה שקיימת היום לפחות בעולם המערבי מבחינת ניהול, ניהול של שרתים, ניהול של גורמים או משהו כזה, לעומת הדתות הפגניות שהן יותר רשתיות, יותר מרובות, והאם אין משהו בכל הסדרות האלה, משהו שמתייחס באמת להבדל הזה, כי אני לאחד נורא מתחברת ולשני ממש. לגמרי, אני חושבת שזה כחלק מהפוסט-חילוניות, שבעצם המעגליות כאן מצוירת, אני בכוונה
בכוונה הראתי לך גם דברים שהם קצת יותר חוזרים לנצרות, וגם דברים שאנחנו חוזרים לפגניזם. ומה מנצח? זה לא עניין של מה מנצח, אלא רעיון הוא שבעצם יכול להיות שאנחנו לא מכבדים את הנצרות, אבל אנחנו כן מכבדים את מה שהיה קודם לכן. אולי החוכמה הפגנית שהייתה עוד קודם לכן, זאת אומרת, העתיד הוא העוד יותר עבר, הם באמת ידעו את האמת ואנחנו חוזרים אליהם, כן? זאת אומרת, זה לא אופרטיב כזה של חזרה מהגנית. אבל יש דורות שמתייחסות לנצרות ויש דורות שמתייחסות לנצרות. כן, זה תלוי כל אחד מהפוקס בנצרות והשאר. כן. זהו? And that's all folks. תודה רבה.